בליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה רש סמך ח'. וזה הולך ככה, זה משפט קטלני ביותר. רבי נחמן אומר, את מי זה קטלני? למה קטלני? כי זה קוטל את כל השיגונות. רבי נחמן אומר, כשאין האדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? רבי נחמן אומר, כשבן אדם לא מסתכל על התכלית, אז למה הוא חי בכלל? כן, עכשיו המשפט הזה, יש לו הרבה משמעויות למשפט הזה. יש למשפט הזה הרבה משמעויות. לדוגמה, מה אתם מבינים? מה זה כשאין האדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? אז הפירוש הפשוט אומר, אם אתה לא מבין מה תכלית החיים, אז למה אתה חי בכלל? כאילו, ויש עוד פירוש פנימי יותר, שרק כשאתה מבין מה מטרת החיים, רק אז אתה נהנה מהחיים. זה לא שאם אתה מבין מה מטרת החיים, אז יש סיבה למה להתאמץ. אם אתה מבין מה מטרת החיים, אז אתה נהנה. למרות שמשהו פה לא הגיוני, כאילו, רגע, ואם אני מבין מה המטרה, איך זה יגרום לי ליהנות? אני מבין מה המטרה, עכשיו צריך להשיג אותה. רבי נחמן תמיד מלמד אותנו, נגיד בתורה סמך וב, וכל מיני מקומות אחרים, רבי נחמן אומר שכאשר בן אדם מסתכל על התכלית, בתורה סמכה, רבי נחמן אומר, בתורה סמכה באות ד', רבי נחמן אומר ככה, בשעת ביטול שמתבטל אל התכלית שהוא כולו טוב, כולו אחד, אז נתבטלים כל האיסורים, לדוגמה. רבי נחמן פה, בכמה מכותבים, נגיד בתורה סמכה באות ג', רבי נחמן כותב, ודע שבחינה זו, היינו בחינת אחד, זהו בחינת התכלית. והוא בחינת כולו טוב, כי אחד הוא כולו טוב, וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, כל התכלית, שבחינת אחד הוא תכלית, והוא כולו טוב, כי התכלית הוא כולו טוב. כי אפילו כל הצרות והאיסורים והרעות שעוברים על האדם, אם מסתכל על התכלית, בוודאי אינם רעות כלל, רק טובות גדולות. שקורה לך דבר הכי רע בעולם, רבי נחמן אומר, אם היית מבין מה המטרה של זה, היית ממש נהנה מזה. להבין בעצם את האחדות. להבין את הסיבה שבגללה המציאות הזאת קיימת. כי התכלית הוא כולו טוב, כולו אחד, ובאמת אין שום רע בעולם, רק כולו טוב. רבי נחמן אומר, אך עיקר הצער שיש לאדם האיסורים, אז למה רע לבן אדם בחיים? למה? מחמת שלוקחים לו את הדעת שהוא לא יכול להסתכל על התכלית שהוא כולו טוב. בכל מקרה, הפואנטה פה היא פשוטה. כן. שהכל טוב, שכולו טוב, וגם התכלית, להבין בכלל, עצם ההבנה היא התכלית, גם. נכון. להבין מה תכלית החיים, זו תכלית החיים. והיפה בסיפור של להבין מה תכלית החיים, אם הבנת מה התכלית, בזה עצמו כבר השגת את התכלית. זה עצמו התכלית, שתבין מה התכלית. מה זאת אומרת להבין מה התכלית? כשאני אומר תחפש מה הסיבה הראשונה, נגיד שבן אדם אומר, הסיבה הראשונה זה אלוהים, הוא עושה את הכל. אבל מה הסיבה שהוא עושה את זה? למה הוא עושה? למה הוא רוצה? למה העולם הזה קיים? הניסיון להבין הוא לא התכלית גם? לא, זה הדרך לתכלית. הניסיון זה כדי להשיג מטרה. כן, אבל לפחות את האדם מודע שהוא אמור להבין את הסיבה הראשונה. זה כבר תכליתי. זה נכון, זה מה שאמרתי בהתחלה. אמרתי, הפשט אומר, כשאדם לא מסתכל על התכלית, למה לא חיים? הכוונה, תבין מה תכלית חייך. תכלית חיי זה להבין מה תכלית חיי, מה תכלית העולם. אבל זה הפשט, זה לא העומק. העומק האמיתי, שאתה לא מסתכל על התכלית, למה לא חיים, הכוונה היא, שאם אתה לא נהנה מהחיים, אז למה אתה חי? בשביל מה? כאילו, בן אדם, זה אחד הדברים הכי אבסורדים בעולם, זה הנושא של החיים. כי אתה יודע מראש שאתה תמות, ואתה מתאמץ מאוד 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 לעשות משהו שאתה יודע מראש שהוא ייכשל. כאילו אתה עובד, וזה וזה וזה, למה? כדי לחיות. אבל אתה יודע מראש שאתה תמות. שזה לא הגיוני, כן? זה כמו בן אדם שעובד, עובד, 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 והוא יודע מראש שיסגרו לו את החברה, שיסגרו לו את העסק, ושהוא יקרוס, ולא יישאר מזה זכר. אז למה אתה כבר מתאמץ אם אתה יודע שלא יישאר מזה זכר? האם זה הגיוני שבן אדם יקים עסק, שהוא יודע מראש שהעסק הזה יקרוס, והוא יודע שישכחו את העסק הזה מעל פני האדמה? לא, למה? מה אני צריך? כל מכך זה יקרוס. אז למה אתה כל כך מתאמץ לחיות? אנשים מפחדים מזה. הם מפחדים. בדיוק אתמול שוחחתי עם מישהו, הוא די מבוגר, שהוא עם עסקים וזה, ויש לו איזה עניין עכשיו, הוא באמת עצמנו. אמרתי לו, טוב, עוד מעט אתה לא תהיה, כל הכבוד.
לא, הוא לא רוצה לחשוב על זה, ולא רוצה להודות בזה, אבל אני בפירוש ככה. כי זה מוציא אותם מטומטמים. כי בן אדם לא מבין שהוא פסיכי גמור. כאילו, תארו לעצמכם שאתם רואים בן אדם שמתאמץ על דבר שהוא יודע מראש שהוא ייקשל בו. במוחלט. אין אפשרות לו להיקשל בו. בן אדם קם בבוקר לעבוד יום, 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 על כלום, הוא בסוף מת. אז הוא אומר, לא, אז אני אביא ילדים. וגם הילדים שלך מתים בסוף, מה הסיפור? כל כדור הארץ הזה, להחריב אותו, לוקח 3 שניות. פצצה אחת, אין כדור הארץ. אז מה אדם מתאמץ כל כך הרבה? אז יהיה עוד ילדים, פחות ילדים, בשביל שהעולם יהיה קיים. נו, באמת, להתאמץ כל כך הרבה בשביל שהעולם יהיה קיים, בשביל שיהיה בני אדם, ואם לא יהיה בני אדם בעולם, אז מה, יקרה אסון כל כך גדול. ואתה דווקא צריך לדאוג לכדור הארץ להיות קיים, למה כדור הארץ אמר לך בשושו, תקשיב, אני מפחד שאני ייעלם, אז תביא ילדים כדי שאני לא ייעלם, למה באמת הילדים שלך עוזרים לכדור הארץ להיות קיים. ואם לא יהיה כדור הארץ, אז העולם לא יהיה קיים, אז יהיה עולם אחר, בלי כדור הארץ. מה קרה? מה לחוץ כל כך? כי זה שיגעון, כי אנשים אומרים, אנחנו רוצים לשרוד, להתרבות, בשביל מה? מה זה נתן? נגיד שעכשיו לא יהיה בכלל כדור הארץ, אז לא יהיה כדור הארץ. זה מפריע לאיזה גלקסיה אחרת? כדור הארץ, הגלקסיות ממשיכות להיות קיימות, השמש ממשיכה לזרוח, אף אחד לא יודע שבכלל יש או אין כדור הארץ, זה לא מפריע לאף אחד. במפת הכוכבים, אפילו לא ראו שנמחקת. כן, אפילו שנמחקת, אפילו לא ראו את זה, זה לא עשה שום שינוי במפה. אפילו באיפוף קטן לא היה שם. תבין, אבל אנשים נחוצים, הוא רוצה בשביל... למה אתה כל כך עובד בשביל שהילדים שלי יוכלו לשרוד? מה הילדים שלי יוכלו לשרוד? מה אתה כל כך זה? מה לשרוד? בסוף הם מתים כמוך. וגם הילדים שלהם ימותו, וגם זה ימותו. מה הלחץ? רבי נחמן אומר, שאתה לא מסתכל על התכלית, למה אתה חי? מה הסיבה? רבי נחמן אומר, קדושת החיים זה דבר חשוב. כן, אצל מי זה חשוב? אצל החמורים, שהם לא יודעים ליהנות. אז הם חושבים שלחיות זה חשוב. רבי נחמן בחיי מוהר"ן כותב, טוב לחיות קצת וטוב מאשר לחיות הרבה ולא טוב. עדיף לחיות קצת וטוב מאשר לחיות הרבה ולא טוב. בני האדם דרך אגב מנסים לחיות הרבה וטוב. גם הרבה וגם טוב. אבל בפועל, בתכלס, בן אדם חי יותר, אבל הוא לא חי יותר טוב. הוא מתחיל לסבול. כאילו הרעיון הוא מה שרבי נחמן בא להגיד, עדיף שאת כל החיים שלך תקדיש ליהנות פעם אחת באמת ואחר כך תמות, מאשר שתחיה פה כמו משוגע ואתה אף פעם לא נהנה מהחיים. כשאין אדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? עכשיו, מה רבי נחמן ממשיך? מה רבי נחמן אומר בנידון? והנה הנפש מתגעגע תמיד לעשות רצון יוצרה. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה יודע מה התכלית? התכלית זה שתתחבר לשורש. מה הכוונה תתחבר לשורש? שתחווה את האחדות של המציאות. כאילו, יש את המציאות כישות אחת, ויש אותך כנפרד. כאילו, כל אחד ואחד פה, הוא גם הוא עצמו, אבל הוא גם חלק מהחדר, הוא גם חלק מהעולם, הוא גם חלק מהמציאות. כאילו, אני לדוגמה, נגיד היד הזאת, היא גם יד, אבל היא גם גוף, בו זמנית. היא גם חתיכת בשר, אבל היא גם חלק מאליעד. היא גם אליעד והיא גם יד. אוקיי, היד הזאת היא גם יד, אבל היא גם החדר. חלק מהדברים שבחדר זה היד. כאילו אני זה גם המציאות בעצם. עכשיו, אז התכלית זה להתחבר לשורש, להתחבר לרצון עוצרה. וכשרואה שאין האדם עושה רצון או רצון להתברך, שבן אדם, שהתודעה של האדם חובה, שהוא לא מתקרב לשורש, מה קורה? אז היא מתגעגעת מאוד לחזור לשורשה, ומתחילה להמשיך את עצמה להסתלק מן הגוף, ומזה נחלה האדם, על ידי שנחלש כוח הנפש. מה רבי נחמן אומר? למה בן אדם נמצא בדיכאון? כי הנפש שלו, או בחולי פיזי, כי הנפש שלו נהיית חלשה. למה הנפש נהיית חלשה? כי היא רוצה שתהיה מאושר מבפנים. ואתה כל היום רודף אחרי אושר חיצוני. אז היא פשוט נכנסת זה מכניס את הבן אדם לדיכאון. למה בן אדם בדיכאון תמיד? כי הנשמה יודעת מה היא רוצה. היא רוצה להרגיש אחדות עם המציאות. זה מה שהיא רוצה. היא רוצה לחזור להיות מי שהיא. ואדם לא עושה את זה. אדם רודף אחרי שיגונות. לכן האדם נחלה. מה רבי נחמן אומר? אז למה בכל זאת אנשים, אחרי שהם נכנסים לדיכאון, הם מוצאים מהדיכאון? למה? רבי נחמן אומר, ומה שהאדם חוזר לבריאותו על ידי רפואות, ומחמת הנפש רואה שזה אדם יכול לקוף את עצמו, ועכשיו כופף את אהבתו וכו' וכו', ואז היא חוזרת אליו כי מצפה שיקוף את אהבתו בשביל התכלית. מה הכוונה? הוא אומר, בן אדם נגיד,
זה קורה, זה בטבע זה קורה, שבן אדם משיג איזה מטרה, ואז הוא נכנס לדיכאון. למה? למה חשבת אליו? כי מצפה שיקוף את עבודו בשביל התכלית. מה הכוונה? הוא אומר, בן אדם, נגיד, זה קורה, זה בטבע זה קורה, שבן אדם משיג איזה מטרה, ואז הוא נכנס לדיכאון. למה? למה אחרי שהוא משיג את המטרה, הוא נכנס, ואז הוא יוצא מזה, אבל למה הוא משיג את המטרה, הוא נכנס לדיכאון? כי הנשמה יודעת שזה לא מה שהיא רוצה. כי הוא היה מתאמץ, התאמץ, התאמץ, ואז הוא מקבל את זה, ואז הוא אומר, רגע, אבל לא רציתי את זה, אני בכלל רוצה משהו אחר. ואחר כך, מה שקורה, זה שכאילו בתוך האדם מתעורר רצון חדש להשיג עוד פעם לתכלית. ואז הוא אומר, טוב, אז בוא נשיג תכלית אחרת. ואז התודעה של האדם, כשהיא רואה שהאדם רוצה להשיג תכלית אחרת, אומרת, טוב, אם יש לו אנרגיה להשיג תכלית אחרת, אולי יום אחד הוא יקבל שכל להשיג את התכלית האמיתית. ואז יש לו את ההתעוררות, את ההתחדשות. הרעיון הוא שברגע שבן אדם אומר, או, יש פה איזו תכלית אחרת להשיג אותה, זה בעצם יש לו כאילו תקווה. אולי אני אשיג את התכלית האמיתית. אבל בסופו של דבר, מה שהנשמה של אדם באמת רוצה, זה להשיג את התכלית האמיתית. התכלית האמיתית, הכוונה להתחבר לשורשה, לחוות את האחדות של המציאות. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? הסיבה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, זה רק בגלל שהם לא מסתכלים על התכלית. זה במקום אחר הוא אומר. הוא אומר, למה אנשים רחוקים מהאחדות? למה אנשים לא חווים את האחדות של המציאות? כי הם לא שואלים את עצמם, מה המטרה? מה התכלית? בשביל מה אני כל כך מתאמץ? מה העניין? אז יהיה לי, לא יהיה לי? מה התכלית בזה? עכשיו, אפילו בנושא של עולם הבא, כי יש כאלה שמתאמצים בשביל להשיג עולם הבא. אבל רבי נחמן אומר, אם אתה תחשוב בהיגיון, אבל מה התכלית בזה? אז נגיד, תהיה בעולם הבא ויתנו לך משהו מסוים, תלמד תורה, אבל מה זה נתן לך? רבי נחמן אומר, אם אתה תחשוב טוב טוב מה התכלית, אתה בסוף תבין, אתה בסוף תצטרך לשאול את עצמך מה התכלית של המציאות, ולשאול את עצמך מה התכלית של המציאות, אתה תצטרך לשאול את עצמך מה הסיבה שהעולם הזה קיים, ואז אתה תסתכל על הדברים בפרספקטיבה של אלוהים, אז ממילא תמיד יהיה לך טוב. זה הרעיון. זה נשמע מוזר מאוד כל הסיפור הזה של עולם הבא. של? תחשוב על זה, זה נשמע לי מאוד מוזר, הזוי כזה, כאילו. מה רע לך עכשיו שאתה רוצה להיות בעולם הבא? לא רק מה, גם מה זה שונה? כן, כאילו מה יכול להיות כבר איזה סרט, איזה סרט יכול להיות יותר טוב ממה שפה? כי זה רק הבדל של, תראה, זה כמו נגיד, בוא נחליף את הדמה שיש בחדר. לא, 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 לא. לא הגיוני. לא, אני אסביר לך, לדוגמה. לא הגיוני, מה? אני אתן לך. יהיה אוויר אחר? אני אענה לך, אני אענה לך. אני אענה לך, בוא נגיד ניקח את המוסלמים. הם אומרים, נגיד, אם תתאבד, יהיה לך 70 בתולות. כן. הנה, זה מה שיש לך בעולם הבא. בסדר. אבל אם אתה... יהיה לי 70 בתולות. נכון, נכון. אחרי שיהיה 70 בתולות, ייגמר, אתה תהיה עוד הפעם כמדוכן. לא, גם בכדור הארץ, אם עכשיו יהיה לך 70 בתולות, זה גם ישמם אותך בסוף. זה לא, זה לא שינוי מהותי, זה לא ש... מה, אז יש לך 70 בתולות, נו אז. בסדר, מה... אבל האנשים לא חושבים על זה, כי אם אנחנו חושבים, רגע, מה? מה זה שוב? לא נכנסים לעומק של זה. הוא לא שואל מה התכלית, אבל מה המטרה? בסדר, אז נכנסתי, אני חי כל החיים בשביל להיות בעולם הבא. ואז אני חושב... מה זה בעולם הבא? מה כבר הפנטזיה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם הבא? נגיד שתראה מה? את אלוהים. בסדר, אז אחרי שבוע תתרגל לזה, תגיד משעמם אותי. כן. נכון. לא, זה, אבל אנשים לא קולטים. נגיד אנשים שמתים מוות קליני, הרבה פעמים מספרים בסיפור, שהם פתאום חוו התעלות רוחנית וזה וזה, כן? איזה טוב זה היה. קודם כל, אם זה היה כל כך טוב, למה לא נשארתם שם? כן, למה חזרתם? כן, למה חזרתם? כי תמיד הם אומרים, הם תמיד אומרים, היה לנו מאוד טוב, אבל שנזכרתי באשתי ובילדים, רציתי לחזור לפה. ידידי, אם העדפת לחזור לשתיך ולילדים, סימן שזה לא היה כל כך טוב. כאילו, כי אם זה כל כך טוב, אתה אומר, בשום פעם כבר שכחתי שיש לי אישה וילדים. אבל אם חזרת לאישה וילדים, כנראה זה לא היה כל כך טוב. אבל דבר נוסף, גם אם היה לך ממש טוב, כל דבר טוב הוא נגמר. נגיד שהיה לך טוב, עכשיו למה היה לו טוב? כי זה חוויה חדשה. אבל אם אתה תהיה באיזה שבוע, שבועיים, זהו, זה כבר לא מעניין. שהעונש הכי גדול בחיים של האדם זה לרצות להגיע לגן עדן. נכון. גן עדן זה העונש. המציאו לך את הגן עדן כדי שתסבול. אני אמרתי את זה הרבה פעמים, למה רע לבן אדם? למה רע לו? כי הוא רוצה להרגיש טוב. אז זה שאמרו לך יש גנום וגן עדן, זה בזה דפקו אותך, זה הגנום. אם אתה מבין, כי אם אתה קולט שזה לא משנה מה יהיה לך, זה או שטוב לך מבפנים, שאתה אומר אני רוצה את המציאות זה אחד, או שלא.
זה לא משנה מה יהיה לך, כן. תראה את אלוהים, לא תראה אותו, תהיה בגיהנום, תהיה פה, זה לא משנה. לא. לא שאתה רוצה או שאתה לא רוצה את זה, תלוי ברצון. נכון, ואז חובה שמחה כל הזמן. נכון, אם אתה מבין את זה, נכון. לכן רבי נחמן אומר, הסיבה שאנשים רחוקים מאלוהים זה כי הם לא מסתכלים על התכלית. הוא לא שואל עצמו, אבל מה התכלית? אז אני אהיה בגן עדן, מה זה ייתן לי? אז יבוא משיח. נגיד אומרים, יהודים, כבר 3,000 שנה הם מחכים למשיח, ויבוא משיח אז, אז. אז הוא יבנה לנו בית המקדש ובבוקר נקריב קורבנות ומה? ואז אם מישהו יזרוק עליך אבן ברחוב זה לא יחב לך? מה זה משנה? לא, ואז נוכל לבקש מאלוהים שיחפר לנו על העוונות. אבל מה זה שינה לך? עכשיו בבוקר מישהו מכעיס אותך, אתה לא כועס? אתה גם כועס, מה זה שינה? השינוי... זה נשמע הגיוני, מה? שאתה חופר על זה בעומק, שאתה מנסה לחוות את ה... מה זה גן עדן, או את הסיפורים של המשיח? זה לא נשמע כאילו שזה מציאה גדולה, כאילו. כי אתה, יש לך, ויש, האמת, יש אבסורד יותר גדול. מה שאתם לא יודעים, בגמרא כתוב, אשר, יש איזה פסוק שאומר, ימים אשר אין לי בהם חפץ, וחכמים אומרים, זה מדובר על ימות המשיח. הם אומרים מראש שהם יודעים שבימות המשיח אין חפץ, אתה לא רוצה אותו, בכל זאת הם מתפללים. תקלוט, כאילו, אנשים 3,000 שנה מחכים למשיח, או 2,000 שנה, לא יודע כמה שנים שמחכים. אני לא רוצה אותו, אין לי רצון, לא רוצה אותו. אין רצון. הם כאילו 3,000 או 2,000 שנה רוצים את המשיח, ואם הם היו יושבים 5 דקות לחשוב על זה, הם אומרים שהם לא רוצים את זה. מה זה ייתן לך? אז יהיה לך בית המקדש. אז לא, ואז ירד בית המקדש וישרוף את המוסלמים, ואנחנו ננצח אותם. נו, ו. ניצחת, או, כל הכבוד. אין מוסלמים, עכשיו כל המוסלמים, אתה ניצח. אז מה? מה זה נתן לך? כלום זה לא נתן. מה זה נתן? לא, ואז אנחנו נפגוש את הצדיקים בתחיית המתים, אוקיי. פגשת את הצדיקים, הצדיקים קמו, דיברת איתם, כן, מה עכשיו? מה הלאה? לא, ואז אנחנו נלמד תורה, טוב, ולמדת תורה, ו? מה זה נתן לך אבל? הם לא חושבים על זה, לא חושבים. לא חושבים. עכשיו, ורבי נחמן אומר, לכן אתה רחוק מאלוהים, כי אם היה לך שכל, עכשיו תבינו, כדי להבין מה תכלית החיים האמיתית, הוא אומר, טוב, אז מה התכלית? ואז אתה מסתכל על הדברים בפרספקטיבה רחבה, ואז אתה מקבל את השכל של האחדות, שאתה מבין שמצד אחד אין תכלית, כי לא יכול להיות תכלית, ומצד שני יש תכלית. שזה הנפרדות. גם וגם בו זמנית. גם וגם. יש פה דבר שהוא לא הגיוני, אבל הוא קיים בכל זאת. כן. אם אתה עכשיו, נגיד את לדוגמה, את זה המציאות. תחשבי שאת מסתכלת על העולם, שאת המציאות ואת חווה את המציאות דרך המציאות נגיד. מה, איזה תכלית יכולה להיות? לא יכולה להיות תכלית. כי אם בן אדם חושב שהוא זה הגוף שלו, אז הוא אומר, מה תכלית החיים שלי? מה תכלית החיים שלי, כן? כי אני חי פה 70 שנה, מה התכלית? אבל אם בן אדם מבין שהוא חי לנצח, איזה תכלית יכולה להיות לך? יש לך את כל הזמן שבעולם. זה אף פעם לא ייגמר, גם אחרי שתגיע התכלית זה ימשיך הלאה. נגיד שבן אדם זה אלוהים, נגיד שאתה זה אלוהים. אוקיי, עכשיו אתה אלוהים, אתה קם בבוקר, אתה שואל את עצמך, טוב, מה התכלית? למה אני חי? אין למה אתה חי, אתה חי, כי אתה חי, וזהו, אין בזה למה אתה חי, אתה פשוט חי. זהו. אבל זה לא נגמר, זה לא שכאילו, טוב, אז התכלית שלי עכשיו לעשות את זה, טוב, עשית, ומה אז? אתה לא יכול להיות אין תכלית, אתה לא יכול להיות באין תכלית, רק באין תכלית. לא, אבל שניהם נכונים, כי מצד אחד אין תכלית, ומצד שני, בכל זאת אלוהים עושה פעולות. יש פה דבר והיפוכו. כרגע יש פה ספר, אוקיי? כרגע יש פה ספר. כמו שמה שאמרת מקודם. אני רוצה לחדד. אבל יש תכלית. התכלית היא שזה כן, זה כיף, זה כיף להתקדם ולקבור. אבל רק אחרי שהבנת שזה לא משנה. אני רוצה לתת דוגמה. נגיד כרגע יש פה ספר, אוקיי? ספר. למה יש פה עכשיו ספר? לא, למה? כי אלוהים עכשיו רוצה שיהיה פה ספר. כן. אם הוא לא רוצה, לא יהיה ספר, אוקיי? מישהו עכשיו, יש כוח שגורם לספר הזה להיות פה קיים. לא אכפת לי אלוהים, תגיד שאתה, כל אחד שגורם לו שהוא רוצה, אוקיי? יש משהו, יש סיבה שבגללה יש פה עכשיו ספר. יש פה עכשיו יד, יש סיבה שבגללה יש פה עכשיו. עכשיו נחשוב בהיגיון. האם בהיגיון יכולה להיות סיבה שיהיה פה עכשיו ספר? אין, לא יכול להיות. מצד אחד יש פה ספר. זאת אומרת שיש סיבה שיהיה פה ספר. יש משהו שגורם לספר. אם יש פה ספר, זאת אומרת שיש משהו שגורם לספר להיות פה. אבל מצד שני, אם אנחנו נחשוב בהיגיון, לא יכול להיות שיהיה סיבה.
כי אם אנחנו נלך אחורה ברצף של הסיבה תוצאה, מה זה משנה אם יש ספר או אין ספר? כאילו, מה זה משנה אם יש יד או אין יד? מה זה משנה? כאילו, מצד אחד אתה מבין שלא יכול להיות שתהיה סיבה, אבל מצד שני, עובדה שיש סיבה. כן. זה לא הגיוני. כן, תסבירו לי, מה הבנתם? זה אחד. מה את הבנת? מצד אחד. את הבנת את הנקודה, כי זה עונה גם על החיבור של האחדות והנפרדות. אם אתה מבין את זה, אומר, מצד אחד מוחלט לי שיש משהו שגורם לדבר הזה להיות פה. מצד שני, מוחלט לי שלא יכול להיות שהדבר הזה קיים. לא יכול, מצד אחד יש סיבה שזה פה. אתה יכול להגיד שזה אקראי, אבל יש סיבה כלשהי שזה פה. מצד שני, אבל, לא, אבל אפילו נגיד שהעולם נוצר, נגיד במפץ הגדול, אוקיי? נגיד שנוצר אקראי. אבל למה נוצר אקראי? באותו מידה גם יכל לא להיות אקראי. כאילו יכל לא להיות בכלל מפץ גדול. אתה מבין שיש פה דבר והיפוכו, משהו פה לא הגיוני. מצד אחד יש לכל דבר סיבה, אבל מצד שני, אבל לא יכול להיות בכלל שיש סיבה. כי מקור נצחייה, זה לא יכול להיות שיש סיבה. כשאנחנו שואלים האם יכול להיות סיבה, אנחנו בעצם מנסים להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של לפני הטוב והרע. לפני הטוב והרע לא יכול להיות סיבה. אם אתה מנסה להסתכל על כל הסיבות מבחוץ, אז לא יכולה להיות סיבה, כי עוד אין סיבות. אבל בכל זאת יש פה סיבות. וזה שניהם הפוכים. אם אתה, אם אני זה המציאות, אוקיי? אני זה המציאות, ואני רוצה שיהיה פה עכשיו ספר. אז מצד אחד, עובדה, אני רוצה שיהיה פה ספר, יש לי רצון משתנה, אני רוצה שיהיה ספר, רוצה שלא יהיה, אוקיי? אבל מצד שני, גם לא, גם בצד שני זה גם לא משנה לי, כי בתכלי זה באמת משנה למציאות אם יהיה פה ספר או לא יהיה פה ספר. זה דבר ביפוחו. עכשיו, ככה האדם אמור לחוות את המציאות בסוף. אם האדם מבין, או ככל שהאדם מבין טוב יותר את תכלית החיים, דהיינו מבין שמצד אחד אין תכלית, מצד שני יש תכלית בו זמנית, ככה הוא גם חווה את המציאות. זה הרעיון. ואז זה נקרא לחוות את האחדות והנפרדות בו זמנית.